אהלן חברים, כאן אופק מהסקול, והיום אני רוצה להראות לכם פתרון מאוד מאוד ייחודי של יצרן מאוד טוב, אודסי ארצות הברית. יש לנו פה קייסים, סדרת פלייט זון, ברמת גימור מטורפת, כמו שהאמריקאים יודעים לעשות. יש לנו פה קייס 1-4U, קייס 1-2U, ומה שייחודי בפתרון הזה, שזה בעצם קייסים שהם חצי ברוחב שלהם. אם קייס רגיל הוא 19 אינץ', זה חצי 19 אינץ'. מה שטוב בזה, שזה מתאים לנו למערכות בודדות, כמו אינר בודד, מיקרופון אלחוטי בודד, או מדונה בודדת. בוא נפתח את הקייסים ונראה מה יש לנו פה בעצם בפנים. יש לנו פה כאן גבוהן, פרזול ברמה מאוד גבוהה. יש לנו פה אפשרות לחבר מערכות בודדות. כמובן שאודסי גם מספקים לנו סט ברגים בפנים, ככה שנוכל לחבר את המערכת האלחוטית. יש לנו פתח בשתי הצדדים, ככה שיהיה לנו גם אפשרות להגיע לחיבורים. אפשר לראות פה גם את הסט ברגים שמסופק. כדי לסט את כל הדבר המקסים הזה, יש לנו פה ידית למעלה. וכמובן שאותו דבר ב-4U. מה שזה אומר בעצם ה-U'ים, שבקייס 2U אפשר לחבר שתי מערכות. בדרך כלל מערכת מיקרופון היא תופסת U1, אז פה בעצם אפשר לחבר שתי מערכות, ופה אפשר לחבר 4 מערכות. גם פה הכל ברמה מאוד מאוד גבוהה, עם ידית לנסיעה מלמעלה. זה הכל חברים, יש לכם כמובן קישורים בתיאור לשתי הקייסים האלה. נתראה בסרטון הבא.